חמאס ניסה לפגוע בתל אביב עם שתי רקטות אולם כשל כתוצאה מכך ערביי בני סוהילה קיבלו הוראות פינוי ארגון הטרור ממשיך להשתלט על משאיות מזון ולתקוף בצירים ההומניטריים עסקת נשק בשווי 20 מיליארד דולר מקודמת בין ישראל לארצות הברית וברמת הגולן ישנן הכנות צבאיות למקרה של פריצת חזית גם כאן שמי הוא רמי מערוץ לאומנות ובסרטון זה נזכור את היום ה-313 למערכה להגנת ישראל. פלג הטרור גדודי המוג'הדין היה היחיד שנטל אחריות ביום שלישי לירי מרגמות אל עבר ציר בארי חטיבת ירושלים פשטה על תשתיות טרור וחיסלה מחבלים במזרח וצפון מזרח ח'אן יונס, חמאס, חללי אל-אקצא והג'יהאד ירו מרגמות אל עבר הלוחמים והפעילו מטעני חבלה שם, לוחמי הצנחנים וחטיבה 7 מכסלים מחבלים ומשמידים תשתיות טרור מבאניסו היילה, חמאס שיגר שתי רקטות בעלות טווח פגיעה של 90 קילומטרים אל עבר תל אביב לפי הסרטון שהם פרסמו זה היה מבצע מורכב והמתחם המאולתר שנבנה במהירות כדי לשגר אותן הוסתר על ידי יריות בד אלו ירו סמוך לדרך צלח הדין שהוכרז כציר הומניטרי אחת הרקטות נפלה בשטח הרצועה והאחרת בים סמוך לתל אביב לא הופעלה אזעקה שלוש שעות לאחר מכן צה"ל הורה על פינוי אוכלוסיית בני סוהילה לקראת מבצע גם שם, בכך מועבר המסר לאוכלוסייה הערבית שכל ירי רקטות יוביל לפינויים. במרחב רפיח המחבלים תקפו פעמים רבות, בין היתר הפעלת שלושה פירים ממולכדים נגד הלוחמים שהתקרבו אליהם וגם ירי נ"ט נגד הכוח שפעל במזרח רפיח על הציר ההומניטרי. זו הפעם השנייה שאלו יורים במקום נ"ט לפני מספר ימים, לוחם נפצע באורח קשה מירי כזה באותו המקום. המחבלים משתלטים על מסעיות מזון ככל שהן מתקרבות לאזור ההומניטרי ומשתמשים בכך כחסות להתקפות. עד כה, ישראל לא מצאה חלופה שלטונית בתוך הרצועה או חמולות לשתף איתן פעולה ולהעביר להן הסיוע וגם אז הוא יצטרך להיות מאובטח. בימים האחרונים, לוחמי גבעתי חיסלו 100 מחבלים מרפיח, בעיקר בשכונת שבורה הם השמידו מאות תשתיות טרור והחרימו אמצעי לחימה. בלחימה שמתנהלת מבית לבית, ביממה האחרונה לוחמי הנחל גם כן חיסטו מחבלים וחיל האוויר תקף ארבעים מטרות בכל רחבי הרצועה ביהודה ושומרון היו אתמול חמש התנגשיות אלימות, באחת מהן מחבלי חללי אל-אקצא ירו אל עבר יישוב בת חפר. היום בבוקר נפתח מבצע בכפר טובס וכפר טמון שבבקעת הירדן, לפחות מחבל אחד חוסל, אסיר משוחרר. בחטיבת אפרים הסתיים מבצע בו נעצרו חמישה מבוקשים, הוחרמו 120 אלף שח כספי טרור ומספר כלי נשק. לכבוד תשעה באב כמעט שלושת אלפים יהודים עלו להר הבית כדי לממש את זכותם הלאומית לצידם עלו פוליטיקאים, בין היתר השר לביטחון לאומי חלקם התפללו בניגוד לסטטוס קוו מטעם לשכת ראש הממשלה צויצה הודעה שגינתה את המאורע בחזית הצפונית חיזבאללה תקף אתמול שלוש פעמים חיל האוויר הפציס תשתיות טרור בדרום לבנון השמיד לפחות שני משגרים וכיסל לפחות שני מחבלים ברמת הגולן צה"ל מקים קווי הגנה חדשים, מכשיר מכשולים הנדסיים ישנים כמו מערומי סלעים, אוגדת הבשן מקימה יחידת רחפנים כדי לנטר אחרי כל פעילות באזור החיץ, חילות האוויר והתותחנים תוקפים באופן קבוע בדרום סוריה, בעיקר באזור החיץ, כדי למנוע את התבססות חיזבאללה במקום, האזור מתוגבר עם הוראות פתיחה באש חדשות המאפשרות ירי לרגליים כלפי כל מי שמתקרב לגדר בדרום סוריה יש אלפי לוחמים שיעים נאמני איראן המוכנים לתקוף את ישראל לצד חיזבאללה ביום פקודה בעת מכת מנע בלבנון או הוראה ישירה של איראן כאן תהיה חזית מלחמה מלאה איראן ממתינה עם התקפתה עד לאחר השיחות ב-15 באוגוסט זו דורשת את קבלת תנאי חמאס כתנאי אפשרי לאי-התקפה במוסקבה אבו מאזן נפגש עם פוטין לפגישה בת שלוש שעות בה הנשיא הרוסי התחייב להגביר את הסיום ההומניטרי לרצועה ואת התמיכה בהקמת מדינה פלסטינאית. רוסיה על התלות שלה באיראן משמשת לכל במועצת הביטחון של האום. הפסקת אש בתנאי חמאס וההצגה של התקדמות בהקמת מדינה פלסטינאית תהיה עבור איראן ניצחון דיפלומטי ודרך לסגת בה מהצהרות ההתקפה כשארצות הברית ובעלות בריתה מעבות את ההגנה במזרח התיכון. משחטת אמריקאית נוספת הגיעה למזרח הים התיכון. חילות האוויר והים של איראן סיימו תרגיל הגנה מפני התקפות על שטחה, בין היתר בים הכספי כדי לבלום התקפה אווירית שתגיע מכיוון אזרבייג'אן. שר הביטחון גלנט צייץ אזהרה לביירות וטהרן שהן תחת מעקב. גלנט גם הודה לארצות הברית על שיתוף הפעולה הביטחוני. בלינקן הודיע כי אושרה עסקת נשק בהיקף של 20 מיליארד דולר, אחת הגדולות בין המדינות. היא כוללת טילי אוויר-אוויר, כמעט 100 אלף פגזים שונים, כלי רכב משוריינים ועד 50 מטוסי F-15 להקמת טייסת חדשה בחיל האוויר. את אלו ישראל תקבל בין 2026 ל-2029 והעסקה הזאת נועדה לבניין כוח ארוך שנים בצה"ל אולם ההודעה נועדה לשדר לאיראן את מסר האחדות בין ירושלים ווושינגטון כדי להרתיע אותה מהמתקפה. מטעם לשכת ראש הממשלה פורסמה הודעה השוללת את טענת חמאס להאשמה כי ישראל היא האחראית לאי ההתקדמות במשא ומתן עם הוספת דרישות חדשות כי חמאס הוא זה שהוסיף 29 דרישות והיא לא מוכנה להתפשר בנושא העצירים או מקסום מספר החטופים המשוחררים וגם גלות לחלק מהאסירים הביטחוניים. עבור ישראל חובה להתעקש על התנאים הטובים ביותר שיכללו שחרור עשרות חטופים עוד בשלב הראשון ללא נסיגה צבאית מהעצירים או כל אזור בעל חשיבות ברצועה לפני החזרה לקרבות. חמאס ככל הנראה יפשיר את עמדתו לאחר ניסיון מתקפה כושל של איראן במידה ויהיה כושל. בכל אופן, הקרבות ממשיכים. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום ה-313 למערכה להגנת ישראל. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.